קשה למצוא ניגוד גדול יותר גם במלחמה רבת הניגודים בין הקרבות הממושכים שהתנהלו בגזרה הסורית לבין המדשאות השלבות של קיבוצי צפון הארץ. פסיכולוגים בוודאי יעריכו בדיבור על המשמעות של המעבר החריף הזה, אותו עוברים בימים אלה חיילי הקו הראשון בחזית זו. שבועיים ויותר של לחימה עברו על חיילי יחידות השריון והתותחנים ברמת הגולן. עבור אחדים היה ניתוק מהבית, מהעורף פתאומי באישון לילה, ומאז הם שרויים בעולם המלחמה. מלחמה ממושכת שבה לאחדים לא היה אפילו זמן להתגלח, להחליף בגדים. אבל עתה, בימים ראשונים של הפסקת אש, זוכים חיילי הקו הראשון בימי נופש בקיבוצי הצפון. ראינו אותם השבוע במספר קיבוצים, שריונאים שהדפו והבקיעו, תותחנים שירו ודלגו, וירו וחטפו אש אויב ודלגו, וכל זאת ללא מנוחה כמעט. קבלת הפנים שהם זוכים לה כוללת כל שאפשר לכלול במספר מצומצם של שעות. בחדרים ממתינים לחיילים כלי רחצה, מדים חדשים ונקיים, לבנים וגרביים. על המדשא הם זוכים להופעה של להקת בידור ולשיחה עם נציג ענף הסברה במפקדת קצין חינוך ראשי המשיב לשאלותיהם בנושא השעה. מקץ שעה ראשונה אתה רואה מבטים חדשים בעיניים, אתה רואה חיילים הנהנים לצעוד יחפים על שבילי הקיבוץ. זאת ועוד, כל חייל המגיע מפקיד את מספר הטלפון של ביתו אצל חיילת חיננית, וזאת טורחת לסייע לו לשמוע אולי בפעם הראשונה לאחר ימים ארוכים את קולם של בני ביתו. זהו מילוי מצברי מחדש, אמר לנו קצין שריון, לאחר שהחליף את סרבלו והעביר טער על חייו כשהוא צופה בטלוויזיה. ואכן דומה שהבעיה העיקרית המטרידה את החיילים היא באים להעביר את שעות הנופש בשינה, שהיא מצרך מבוקש ביותר, או שמא לנצל שעות נדירות אלה לפעילות אחרת. שהרי למי מהם היה עד היום פנאי לקרוא עיתונים, לצפות בטלוויזיה או סתם כך, להתרווח על הדשא ולהביט בעולם אחר של נשים וזעתותים מחייכים. תוך הלהקה. אז גם שכביכול היינו בסטנד ביי או בעתודה פיקודית, בסופו של דבר מצאנו את עצמנו לקראת ערב מעורבים מעל ומעבר כגורם מרכזי בלחמה. עכשיו, אם לשחזר קצת את המהלכים של האוגדה הזאת, אז כך. א', האוגדה התחילה בזה שאת שתי החטיבות המקוריות שלה היא פיזרה כבר לפני שהתחילה המלחמה. חטיבה 7, שהיא חטיבה אורגינלית באוגדה הזאת, עלתה צפון. והיא נלחמת בגולן במסגרת אוגדות אחרות. יש שם אלמנטים מחטיבה 7 באוגדה, לא? לא. כולה בצפון? כולה בצפון. חטיבה 460. העלתה גדוד אחד שהוא גדוד שהוא בנוי על אחת המסגרות בבית ספר לשריון ורץ צפונה ונלחם בצפון, ושני גדודים ירדו הנה לדרום. ברגע שהתחלנו להתגייס, וזה היה ביום הכיפורים, עברו תחת החטיבה הזאת, אפשר להגיד, כי זה גם במסגרת קשנר, הקמת יחידות, לפחות כארבע חטיבות, שחלק מהם פגשנו וחלק מהם עזבנו. ולמעשה ארגנו באותו יום כיפור את חטיבה 274, ארגנו את חטיבה 204, חטיבה 11 וחטיבה 217. אנחנו, למרות שהיינו מתוכננים להתחיל לזוז רק בקוף פלוס 20, התחלנו כבר בקוף פלוס 12, כלומר קריאה ועוד 12 להזיז יחידות ראשונות. זו הייתה חטיבה 217 שנעה על מובילים, ושאר החטיבה, שאר האוגדה, התחילה לנוע על שרשרות. לדוגמה, חטיבה 11 נעה מחצור על שרשרות עם שרמנים, והגיעה עד רומני על שרשרות ונכנסה בהמשך לקו. מהלך שהוא יותר גדול מכל המהלך של ששת הימים על שרשרות. חטיבה 500, שגם אותה ארגנו ולא הזכרתי, חטיבה נוספת שארגנו ביום הכיפורי, נעה מאזור באר שבע, צעילים, על שרשרות שוב עד רומניה. חטיבה 204 נעה מרפיח עד רומניה על שרשרות. כבר ביום הלחימה השני, כמו שהצטבר הכוח, תפסנו והשתלבנו בקו בהגנה באזור האוגדה הצפונית. ונכנסנו לבלימה,
ולמחרת ביום השלישי ללחימה אישרנו שם את חטיבה 11, חטיבה 204, קיבלנו את חטיבה 460 מחדש לאחר שהשתתפה בבלימה במסגרת אוגדה 252, וירדנו בלחימה רצופה מאזור רומני והתייצבנו מול הגזרה המרכזית מעבר השני של החיץ החקלאי באזור של גשר הפרדן, שזה היה גזרה מרכזית שלהם בצליחה. נלחמנו עד המים, עד לקשרים, אשר ממש טיטינו את כל השטח, לא תיארנו אותו. ופה הייתה לנו הפתעה ליד הקשרים, באזור הפרדן, שחטפנו מסה מרוכזת של טילי שמל וסגר, בטווחי מגע גם את הבזוקות, ה-RPG. וכאן היה לנו ברור מיד ביום הזה של הלחימה שאנחנו נתקלים בטקטיקה חדשה של המצרים. זה היה ביום שני. זה היה ביום השלישי, עם יום הכיפורים המלחמה התחילה. זה יום שני בשבוע ויום שלישי למלחמה. ואז את הלקחים למדנו מהר מאוד. כאשר היה איזה מומנט בערב, אחרי שניתקנו מגע מקו המים, ונתנו להם לעלות אלינו, והרבצנו להם בכמויות, שעברנו גל אחרי גל, שהטקטיקה הטובה ביותר, כאשר אתה לא יכול לפתח קרב נייד, הוא לשבת על עמדות טובות, ולתת להם להתנפץ עליך. ואז הם לא יכולים להביא לידי ביטוי את השילוב של טנקים וטילים, כאשר אתה נלחם עליהם. ולמעשה, בערב היה שם קטע מסוים, לקראת חושך, שבו הוכחה שוב העובדה הצבאית שמי שיש לו אורך נשימה עוד קצת הוא זה שמצליח. היינו שם רגע מאוד לא נוח מבחינת מילוי, אחרי יום לחימה מלא מהבוקר עד הערב, והם נשברו וראינו אותם נסוגים. ואז השארנו קו והמשכנו כך מספר ימים, את החשבון כבר הפסדתי, לשבת בציר המרכזי שעובדת פה תרגולת. הם מנסים להתקדם בלילה, הם מנסים להרחיב בלילה, אבל את עיקר העסק הם מתחילים מהבוקר. התקפות מסיביות של רגלים, מתוגברים בטנקים וטילים באגפים, ואת נפח עצום של טילים. כאשר חיל האוויר שלנו די מנוטרל ולא יכול לסייע, בגלל מערך הטילים שהוא אחד מהצפופים בעולם, אם לא הצפוף שבהם בצד שנשבות עליו. ופה התפתחו ממש תרגולות יוצאות מן הכלל יפות, של למידה מיום ליום. עבודה נכונה של טנקים, עם הארטילריה שלנו לשבור את הגלים שלהם, והכנסה של החרמש על גבי נגמשי, ה-113, בין הטנקים, לשבור את התקפות החיר ולהדוף אותם. הגענו לזה שחיר שלהם הגיע לטווחי מגע של 500, 200 ולפעמים בין הטנקים. היה ממש הכרח להגיד. ומה שראינו פה, את הטקטיקה שלהם, הם בלילה היו חופרים תעלות, וביום היו צצים לך, כמו בהגדה היוונית, שזרו שם את השיניים והלוחמים קפצו לך מהאדמה, היו צצים לך, גל אחרי גל. היו ימים שנשברו בין 3-5 התקפות, וגלים בדירוג, כל פעם היו נשברים, מתארגנים בשוק. יותר מאוחר בגזרה הזאת, הייתה גזרה של דיוויזיה ממוקנת 23. בחטיבת חיר, שאני לא יודע בדיוק איזה, זה בטח הקמן זוכר,